All kein Niveau im Schepilak, der Bord, der Rach, der Schaman, der Nefach, der Biafin, der Schaman, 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 der שבת אני מת אותי שמצה כך סעדל תג שיבית שיהיה מידו לך משבי לך מייחו רגע, מוירה ורבוי סי יהודי בירושלים בשם הרב גליק רב יהודו גליק לפני שעה וחצי נורה על ידי ערבי הוא עכשיו על שולחן הניתוחים הרב גוטפר שיר אמרו כי אמר לו יש מיממש עם כאו שיחו עד אינוי עד אינוי שאולו קולים כי נרצה חודשו איזה כל תחנו נוי אם אבו אינוי שישמור יהיה עד אינוי מיימן כיוכה שיחו למען ציבורי כמי זה עד אינוי כיוסי נפשי ברחותים נפשי לעד אינוי משום גנה בוי כאו שם גנה בוי כאו יחד ניסו עד אינוי כמעט אינוי החסד וארבע עם עבדות הוא יבדי עשרון עם כל אמנו איסו שם עיניים יודו בן ברנדה יודו בן ברנדה אני צריך הרבה יותר ארזם מזרוחניק על המרכז הרב אבל אני חושב מגז ארזה רויס פין הכינוס פין נאמוני ביס המקדו שפס עזב נאמוני עם מרכז בגין יצט פרע שואל אתם גרר את הפוליטי שזה אחרי השמונה ירושלים ירושלים אז הפוליטי שזה אחרי אתם גרר את הפוליטי אתה אמר דימוני הלימוני עבדה דימוני איפה פה כבר הוא פה? לא יודע, הוא על שולחן הניתוחים עכשיו הוא רק יראה בו, כאילו, הוא רק יתקבל לא יודע, אני... דרך כלל לא, יורים, יורים בבחור יורים בבחור שגימורי, אני מאסטר, אז פשר לכם תצבוי עסקאי לסעסודה זה הוא קוראים גימורי, גימורי, בספקט בקשס האמת שהרבן הרוג ינער הבא, איזה מסגור הבא, הוא איסקי פשוט זאת אומרת, גימורי שטייטה, מסגור הבא, איסקי מאטרס פסחם, הוא דוסר סיכי שלו. אבל מנצ'ס ארגייז, נרוג אין הרבה, איזה אמן לסוף לסגור הרבה, איזה אמן רגעים, אתם פגישוס? רק שטרד נבדיגים הרבה. הרפוש שלהם מזהיד, מדף נמנע, זו שלהם. יש לך משהו לסדור? אה? זה זמן של הפתיחה.